בגיל 4 הוא היה ביחידות אצל הרבה. בגיל 9 הוא עשה את ההופעה הראשונה שלו מול קהל. והחל מגיל 12 הוא מנגן כמעט שעתיים כל יום. תכף מתחילים. ברוכים הבאים לעוד תוכנית מיוחדת במינה של שמחה בסלון או שמחה בסלון, אתם אחראים על הניקוד. והפעם איתנו שכן קרוב, מרחק של 100 מטר ממני. לייבלה ליפסקר, מה שלומך? שלום שמחה, שלום ילדים, איזה כיף להופיע אצלכם בתוכנית, כבוד גדול, אני שמח מאוד להיות איתכם. בהחלט, גם כבוד בשבילנו. הפרצוף שלך כל כך מוכר לילדים היום, אתה יודע, הילדים היום מסתובבים, רואים בחתונות, באירועים, בהופעות, בקליפים. והפרצוף שלך, אתה יודע, זה אחד מהסמלים שהם מכירים. אז ספר לנו קצת על עצמך, באיזה גיל ניגנת את הניגון הראשון עם 10 האצבעות? אז בגיל 7 התחלתי ללמוד לנגן, הביאו לי מורה פרטי הביתה, יותר נכון זו הייתה מורה, אישה מאוד מבוגרת. היא הייתה מורה של כל השכונה בלוד, בזמנו. בשלב מסוים היא אמרה שאין לה כל כך הרבה מה להוסיף לי, כי אני הגעתי לאיזושהי רמה שאולי כדאי לקדם אותי למורה יותר מקצועי. וההורים שלי הלכו וחיפשו מורה יותר מקצועי, הם הביאו את המורה הראשי של הקונסרבטוריון בלוד. ההורים שלי לא רצו שאני אלך ללמוד בקונסרבטוריון, מכיוון שיש שם בנים ובנות, אז הם שילמו קצת יותר, והמורה הזה הגיע אליי הביתה, היה מגיע פעם בשבוע אליי לתת לי שיעורים, והוא לימד אותי דברים שעד היום, אני מדבר איתכם על גיל 7-8, מה שלמדתי בגיל 7-8, אני לא בטוח שאני אדע ללמוד את זה היום. לכן דברים שלומדים בגיל מאוד מאוד צעיר, הם מתמעים מאוד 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 חזק. זה יושב לך, אם זה טכניקות ומהירות של אצבוע, זה דברים שלומדים בגיל צעיר. זה לא אומר שאי אפשר ללמוד את זה בגיל יותר מבוגר, אבל הדברים מתמעים בך הרבה יותר חזק והרבה יותר עמוק. וואו, אז בעצם אם אני לוקח את מה שאתה מדבר על נגינה, ומשליך את זה על חסידס או על כל לימוד קודש כלשהו, אתה אומר, מה שאתה לומד בגיל 7-8 זה הילדים שגם צופים בנו עכשיו, בגיל 7-8, 9-10, מה שאתם לומדים עכשיו, ברור שאפשר ללמוד אחר כך גם בגיל 30, וגם בגיל 40 אפשר לפתוח ספר, אבל מה שלמדת בגיל 7-8, 9-10, שמה כילד, נכנס לך לעצמות. לגמרי, בדיוק, אמרת את זה, לקחת את זה ושלחת את זה בדיוק למקום הנכון, בצורה הכי נכונה וטובה. המוח שלנו נקי מדאגות, נקי מכל הבעיות. רק שבו ותלמדו ותעצימו את המוח שלכם במונחים של חסידס ושל ניגלה ושל גירסה, והדברים האלה יוכלו ללוות אתכם בהמשך ויהיו לכם הרבה יותר קלים גם ללמוד אותם, גם לשחזר אותם וגם לעשות מה שנקרא פרקטיס על הדברים האלה. מה שלומדים בגיל צעיר לא יסולא בפז. אתה גדל קצת, נניח גיל 10, 11, 12, אוקיי, בחור. כמה זמן אתה מתאמן כל יום על נגינה? אז אם אני חוזר לגיל הבחרות, שזה גילאים של נגיד 8 עד גיל 14 כזה, אז זה גילאים שאני מאוד אהבתי לשחק כדורסל במקביל, אבל הייתי צריך וחייב לוותר על האהבה הזאת לכדורסל, א', כי הגובה שלי לא כל כך התאים, למרות שהייתי צלף והייתי קולה סלים מצוין. עוד פעם, הכל מתחיל בידיים. אבל כמו שאמרתי, הגובה שלי לא כל כך חיתים, אז הייתי צריך לוותר על זה, כי גם כן הייתי יכול להיפצע באצבעות, כשאני תופס כדור או כשאני מקבל כדור, היה יכול לעשות לי נקע באצבעות, ולכן הייתי חייב לוותר על המשחק הזה. והייתי מגיע הביתה, במקום לעשות מה שכל ילד רגיל עושה בבית אחרי שהוא חוזר מהלימודים, הייתי יושב ולומד. הייתי קופץ שהייתי יושב ולומד עם יותר אמביציה ויותר חשק ורצון, וכמו כל יד אחר, גם היו לי תקופות שהיה קצת פחות, אבל באופן כללי כל הזמן אהבתי מוזיקה, ומוזיקה הייתה מחוברת אליי חזק מאוד, ולכן יותר קל וכיף לשבת בשעות הפנאי שלך על משהו שאתה גם אוהב ונהנה מזה. נכון שהיו הרבה שיעורי בית של אותו מורה שהזכרתי קודם, שהיו מאוד קשים ברמה של אפילו מתסכלים לפעמים, אבל הייתה תמורה בעד הגרמה שנקרא, כשאתה משקיע ואתה בסוף קוצר פירות, אז ההרגשה היא עצומה ונהדרת.
אוקיי, אז אתה, אתה בחורצ'יקו, ילד בן 10, 11, 12, כמה שעות ביום תכלס אתה יושב ומתאמן על הפסנתר, אורגן? הייתי חוזר מהחידר, הייתי יושב בין שעה וחצי לשעתיים, וכשהייתי מרגיש שזה לא מספיק, היה טוב כדי להגיע מוכן לשיעור של המורה, אז לפעמים הייתי גם מגיע לארבע שעות ביום. וואו. אבל כמובן שארבע שעות זה כאילו באמת המון, אבל באופן כללי זה היה בערך בין שעה וחצי לשעתיים. וואו, יפה. תגיד לי, לייבלה, מתי הפעם הראשונה שהופעת באיזה אירוע ושילמו לך כסף על זה? בגיל 9 אני ניגנתי בתהלוכת ל"ג בעומר של שיקול חב"ד לוד. הופה. כלומר, זו הייתה ההופעה הראשונה שלי. אחר כך בהמשך אני התחלתי להופיע, ניגנתי בבר מצווה של החברי כיתה שלי, ושם כמובן כבר התחלתי לקבל תשלום עבור הנגינה, וככה זה הלך והתפתח. חזק. אתה יודע שמספרים אצלנו במשפחה, במשפחת גולדשטיין, במשפחה של אשתי, שהזמינו אותך לנגן בבר מצווה של גיסי מוישי, אז אתה ביקשת 100 שקל, אז שילמו לך 100 שקל, אבל במעטפה שאבא שלך מוטי שם, הוא שם 200 שקל. קודם כל זה מתאים לאבא שלי, למרות שאני לא זוכר כזה סיפור, אני לא רוצה להרוס פה שום אגדה אורבנית או משהו, אבל אני לא זוכר סיפור כזה, אבל זה מאוד מתאים לאבא שלי. אז אתה ילד, גדל בשיקון חב"ד בלוד, מתי פעם הראשונה אבא מוטי לוקח אותך לרבה? טוב, אני הייתי פעם ראשונה אצל הרבה בגיל 4, ואני גם זכיתי להיות אצל הרבה ביחידות. וואו. עכשיו, זיכרונות מגיל 4, אני לא יודע, גם אתם ילדים, אני לא יודע מה אתם זוכים מגיל 4 שלכם, אבל יש דברים שמחכים לך לעד. עכשיו, זה לא, אני לא עכשיו מספר לכם סיפורים הזויים. אני זוכר את עצמי ילד בגיל 4 נכנס עם אבא שלי ואמא שלי ליחידות בחדר של הרבה, והרבה פנה אליי ושאל אותי כמה כנפות יש בציצית, ואמרתי לו מיד 4, ואז הוא המשיך ושאל אותי וכמה פתילות יש, ואני בתור ילד התחלתי לקחת את הציצית ולספור 1, 2, 3, 4. אז הרבה נזף באבא שלי ואומר שילד בגיל 4 צריך כבר לדעת בעל פה כמה כנפות וכמה פתילות יש. וואו. זאת אומרת, בקיצור, לא באתי מוכן לפגישה עם הרבה, אבל זכיתי ברוך השם לברכות מעליפות, והזיכרון הוא מאוד ישיר בראשים, הוא מאוד עמוק. וואו, וואו, זה מדהים. אגב, אנחנו חברים, אנחנו כבר מכירים, אבל אולי תספר גם לילדים, יש לך הנהגה מיוחדת. התחתנת, אמרת לאשתך, עם כל הכבוד, יש משהו אחד שאני לא מוותר עליו. מה משהו אחד שאני לא מוותר עליו? פעם בשנה. פעם בשנה אני חייב להיות אצל הרבה. כל אחד לוקח את הדרך שלו להתקשר לרבה, לפי איך שהוא למד מהמשפיע שלו, לפי איך שהוא מרגיש, לפי ההרגשה שלו. אני הרגיש מהיום שהתחתנתי שאני צריך פעם בשנה לפחות, פעם בשנה, להיות אצל הרבה באוהל. אז אני משתדל, היה תקופה שהייתי נוסע לראש השונה, ובשלב מסוים, ברוך השם, כשגדלה משפחה, זה קצת נהיה קצת פחות נוח וקצת יותר מורכב, אז אני משתדל לנסוע או שבת תשובה, או שבת סליחות, מה שמסתדר באותה שנה עם לוח האירועים, אבל פעם בשנה להיות אצל הרבה. אם יוצא יותר מפעם בשנה, מצוין. יפה, יפה מאוד. טוב, אני רוצה ממך, היות שאתה ידוע כבעל 10 אצבעות מיוחדות מאוד, אני רוצה שתספר לי איזה ניגון חבדי אתה הכי אוהב, ולא רק שתספר לי איזה ניגון חבדי הכי אתה אוהב, גם תנגן לי אותו בלייב, כאן בסלון אצלך. האמת היא שרציתי לנגן לכם ניגון אחר, אבל הניגון החבדי שאני הכי אוהב זה הניגון מפולטבה. משפחת ליבסקר מגיעה מפולטבה. וואלה. וכן, והניגון הזה, כשאנחנו שרים אותו במשפחה, אז הוא מדבר אלינו באופן שהוא שורשי כזה.
אבל אני רציתי לנגן לכם ניגון שאני ושמחה חושבים עליו ברצינות, ואולי נעשה איתו יום אחד משהו, אז אני נגן לכם אותו בקצרה, כי אני יודע שהזמן שלכם יקר. נעשה לכם את זה ככה בלייב. יפה מאוד. אחד הניגונים היותר מקפיצים, מדליקים, יש בו איזה אלמנט משעשע כזה בניגון. אני מאוד אוהב את הניגון הזה. אני רוצה להגיד לך תודה רבה, לייבל ליבסקר, יקירנו. תודה רבה, היה נעים מאוד. אז קודם כל, שמחה, תודה רבה שוב שהערכת אותי, ממש כיף לבוא ולהופיע בתוכנית שלכם. אני רוצה לאחל לכל אחד ואחד מכם, קודם כל, שיהיה לנו קיץ בריא בעזרת השם, ושהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה לעולם, ובעזרת השם שניפגש רק בשמחות, בלב שמח, נראה אתכם רוקדים יחד איתי ועם שמחה ברחבות הריקודים, בלב שמח. תודה רבה. אמן ואמן. כל טוב לייבל'ה. לייב מצליח. הכושר ומפריע לכם פסח.